בוקר טוב ושבת שלום. ביום ראשון השבוע לפני 80 שנה התקיים בשדה התעופה החדש בלוד ברוב הוד טקס הענקת רישיונות טייס לטייסים אזרחיים מטעם ממשלת המנדט הבריטי. הבריטים לא ידעו זאת מיד, אבל הקורס היה למעשה קורס הטייס הראשון של האצ"ל, הארגון הצבאי הלאומי, שמטרתו המוצהרת סילוק הבריטים מארץ ישראל. ששת בוגריו היו למעשה שישה הבוגרים שיצטרפו אל מה שיהיה ב-1948 חיל האוויר הישראלי. לאירוע נשכח אבל חשוב מאוד זה, החלטנו אנו, אנשי מחלקת התעודה של הרשת, להקדיש משדר מיוחד. הקורס הראשון, אנו קוראים לו, ומביאים אותו לשידור יגאל בוטון וחדווה אלמוג. בהפקה תומר שלפניק, ניתוב השידור בידי ליטל אטיאס, אני יצחק נוי. נתחיל. אבי משה סגל, בוקר טוב לך ושבת שלום. בוקר אור לך, יצחק, שבת שלום, חג שמח. הרשה לי להציג אותך למאזינים. אבי משה סגל, חוקר תולדות חיל האוויר, ומדריך סיורים היסטוריים. השאלה הראשונה היא פשוט, הסיפור הוא נשכח, והרבה לא יודעים עליו, ואלה שיודעים עליו גם ודאי לא יודעים את כל הפרטים. אבל השאלה היא כזאת, ישנו קורס שבו בסופו של דבר ניתנות תעודות טייס למספר אנשים, ביניהם שישה אנשי אצ"ל. נותן אותם הנציב העליון, והם אנשי אצ"ל. האיבה בין האצ"ל לשלטונות המנדט הייתה איבה שנפתחת בעצם הקמת האצ"ל. איך קורה הדבר המוזר הזה? כן, יש פה סיפור נשכח, יש פה תרגיל מאוד מעניין, ואני רוצה לצטט שתי שורות משיר שנכתב שנה, שנתיים לפני האירוע המתואר, שיר של אורי צבי גרינברג, הצג. ואני רואה כבר סיעת אווירוני במחוק, חגה על פני הר הבית, חגה ביום חג. שירים נבואיים של אורי צבי גרינברג היו כמה וכמה באותה תקופה, וכאן יכול להיות שהוא מנבא את מה שעומד לקרות ממש בטווח קצר של שנה, שנתיים. פה מדובר למעשה על משהו שמתחיל מלמעלה ומשהו שמתחיל מלמטה. מלמעלה, ז'בוטינסקי בהחלט כותב על זרוע צבאית וזרוע ימית וזרוע אווירית שיוקמו וישחררו את הארץ מעול הבריטים, אם יהיה צריך גם להילחם נגד השכנים על הארץ. הדבר הזה יש לו איזה ביטוי בשטח באמצע שנות ה-30, כאשר ממנה מפקד אצ"ל דוד רזיאל את אחד מטובי אנשיו, אברהם אברשה שכטרמן, יליד 1910, חי איתנו עד 1986, היה חבר כנסת בחירות, סגן ראש עיריית תל אביב, סגן הפסגה ביפו נקרא על שמו, הוא ממנה אותו למפקד הזרוע האווירית של אצ"ל, ושכטרמן מחפש כל מיני דרכים לממש את הרעיון, כלומר, אתה בסוף צריך ללמד אנשים תעופה, לפתוח קורס טייס. לא היה קורס טייס ליהודים בארץ אי פעם. זאת אומרת, פה מדובר על חידוש מוחלט. כעת, מבחינת התמונה הכללית... רגע, אני חייב לשנייה לעצור אותך.
בבקשה. אבי משה סגל. אתה מדבר על חידוש מוחלט. נכון. אבל אנחנו יודעים שבני הפלוגתה האידיאולוגיים של ביתר היא תנועת העבודה. וקדמה לתנועת העבודה תנועת השומר. וישנו יהודי בשם צבי נדב, שכבר ב-1930, למור, 9 שנים לפני שבוגרי ביתר מקבלים תעודות טייס, נוסע לפריז בהנחייתו של ישראל שוחט ללמוד אירונאוטיקה, חוזר לארץ, מקים את מועדון הגמל המעופף. וכל זה שנים לפני קורס הטייס הראשון שלכם. ממש, זה יוצא כל כך סמלי, כי פה מדובר בעצם על השמאל הרדיקלי, על הצד השני בדיוק, המקוטב של המפה הפוליטית בארץ ישראל. צבי נדב הוא לא הראשון שיוצא. הוא יוצא ב-1927 לפריז, חוזר ב-32, אחרי שהראשון ששלחו אנשי הקיבוץ או הקיבוץ החשאי ללמוד תעופה, אייזיק אלטשולר, הוא יצא לרוסיה ב-1923, איש גדוד העבודה, ללמוד הנדסה אווירונאוטית, ולא חזר. ואז ניצלו את הקשרים עם ליאון בלום, ראש הממשלה היהודי של צרפת, שלחו את חבר ההנהגה, את צבי נדב, הוא אפשר לפתוח בו, הוא יחזור, והוא חזר מהנדס אווירונאוטי ראשון בארץ, הקים יחד עם ישראל ומניה שוחט את הגמל המעופף. ילדים בונים טיסנים, לומדים אווירודינמיקה במועדונים, פעילות הפגתית ככה אחרי הצהריים בלתי פורמלי, אבל אז המיינסטרים, היישוב המאורגן, ההסתדרותי, ההגנה, שמה לב לעניין הזה שהתעופה מתחילה לקרום אור וגידים בלעדיה, וההגנה נכנסת לפעולה, והגיסים ממנים את הגיס דוב הוז לראש התעופה, ולמעשה עושים מהלך מאוד קשה של הדחה של ישראל שוחט וצבי נדב, מזיזים אותם הצידה, משתלטים על הגמל המעופף, וזה הופך, פשוט משנה את השם, לכלום הארץ ישראלי לתעופה, פלסטיין אירו קלאב. עכשיו, אם אתה רוצה שילדים יבנו טיסנים וילמדו תיאוריה אחרי צהריים בצריף של הכלוב התעופה, איפה שהם נמצאים, במושבות, בערים, אתה צריך לתת להם איזה אופק חדש. אתה צריך שבקיץ יהיה להם משהו קצת יותר מאתגר לעשות. אתה צריך לתת להם אולי קורס דייה, אולי אחר כך קורס טייס. אתה מדבר פה על פירמידה, שבבסיס הרחב של המאות ילדים לומדים טיסנאות, אבל בשפיץ צריכים לצאת מזה טייסים, של, בשפיץ של הפירמידה. ומי שמוביל את המהלך הזה הוא דוב הוז, סגנו הוא יצחק בן יעקב מדגניה, וכדי לתת איזשהו אופק חדש ולפתח קורס טייס, הם מקימים את חברת אווירון. דוב הוז, סגן ראש עיריית תל אביב, יושב ראש ארגון הפועל, בכיר בהגנה, הגיס דוב הוז, הוא עומד בראש חברת אווירון, הוא עומד בראש כלוב התעופה, שליטה מוחלטת על העניין הזה, הוא ממש שר התעופה, מפקד חיל אוויר שבדרך, והם מקימים קורס טייס. קורס הטייס של חברת אווירון בעמק הירדן, בין אפיקים לאשדות יעקב. כלומר, רחוק מהבריטים, רחוק מהעין, רחוק מהלב. במקרה של בני הפלוגתה שלהם מצד ימין, זה הולך בצורה אחרת לגמרי. יש אדם שהוא תעשיין טקסטיל יהודי מזרח אירופאי שנמצא בניו ג'רזי, שמו משה חיים קץ, וכאן הדברים מתחילים לבוא מלמטה. משה חיים קץ התגרש מאשתו, ופשוט לקח איתו את הבנות, את רות' וסיל, ואת הבן אפרים פרידריש פרדי, ומגיע לארץ ישראל יחד עם הבנות והבן בשנת 1926. האישה שנשארה שם מאחור שולחת חוקר פרטי שממש מוצא את משה חיים קץ בקזינו בחוף תל אביב. כשמשה חיים קץ נמצא רגע בצד עם הבן פרדי, החוקר הפרטי חוטף חזרה את שתי הבנות, רות' וסיל, ולוקח אותן חזרה לאימא שלהן, ומשה חיים קץ נשאר עם הבן פרדי פה בארץ, ועם רכוש רב, והוא קונה חלקת אדמה פרדס בין פתח תקווה לבני ברק. הוא שמו של היישוב שהוא מקים לעובדי הפרדס, הוא כמובן פרדס קץ. פרדס קץ, שהיום אתה לא רואה בו עץ אחד, אבל זהו. כן, נגמרו מרוב עצים, כן. ומה שמטריד אותו מאוד זה הבן, זה עתידו של הבן. הוא לא רוצה ללמוד, הוא לא רוצה לעשות שום דבר, והוא קצת פלייבוי, ואבא תקנה לי אוטו. והוא יודע, האבא, שהבן מאוד אוהב לטוס.
בארצות הברית, היה לו רישיון טייס בגיל של 17, ואנחנו מדברים עכשיו על 1937-8, ומשה חיים כץ מקים בשביל הבן שלו, מה לא עושים בשביל הילדים, אתה יודע, הוא מקים בשביל הבן שלו חברת תעופה, כץ שירותי תעופה בעם. ויש לו גם את התשתית הנהדרת, יש לו שדה תעופה בריטי, מדוגם, חדש, לידה איירפורט, שדה התעופה בלוד, שבנתה אותו חברת אלבינה את דוניה את קטינקה, והוא נחנך ב-1937, אז יש גם תשתית. עכשיו, מה היחס של הבריטים לזה שתוקם חברת תעופה עם בית ספר לטייס של קאץ? אין להם שום בעיה עם זה. למה? כי הפקיד הבריטי הממונה על התעופה, המייג'ר גמבלי, הוא מאוד אוהד את הציונות, ומאוד אוהד את התעופה העברית. הוא פקיד בריטי חיובי, היו כאלה. פקידים בריטים חיוביים. היו גם, כן, ואלה תמיד עזרו. הוא בא מבגדד, הוא האיש שחתום על המצאת איגרת האוויר. אדם חיובי ביותר, המייג'ר גמבלי. והוא עוזר, הוא עוזר, הוא לא מפריע. ופה מוקם בית ספר לטייס. ומגיעים שלושה אווירוני טיילור קראפט, דגם סי, שאחד יושב ליד השני, ויש הגה עגול. אווירוני לימוד יפהפיים, הם מגיעים מארצות הברית, וצריך מישהו שילמד, אז מביאים טייס יהודי אמריקני בוגר מלחמת האזרחים בספרד, ששמו אדווין לייבוביץ', וכמובן שמי שצריך להיות המדריך בחברה זה פרידריש, אפרים קאץ. האבא שלו כל כך העריץ את הבן, וכל כך ניסה לדאוג לבן של היישוב פרדס קאץ, הוא לא קרא פרדס קאץ, הוא קרא תל אפרים, שאתם מסתכלים על מפות, של ארץ ישראל, מפות שעשה פרופסור שמואל אביצור למשל, לפני קום המדינה, יש יישוב שנקרא תל אפרים, מה שנקרא היום פרדס קאט על שם בחור בן 18. טוב, אנחנו נגיע לזה בהמשך לתל אפרים, יש גם שכונת אפרים מונוסון לא רחוק משם. זה סיפור של יהודי אחר תורם נלהב, אבל אני רוצה לחזור לקורס. את עניין הבכורה אנחנו פחות או יותר מסדרים. הקורס הזה הוא קורס של אצל, והוא הקורס הראשון. איך הוא מתנהל? אני רוצה בשלב זה להשאיר אותך על קו הטלפון ולפנות לאורית בוגר, שגם היא איתנו על הקו. אורית. בשורוק. אורי, זה נכתב בעין, נכון. אורית בוגר, ביתו של פנחס שפיץ, שהיה מבוגרי קורס הטייס ב-1939, אותו הקורס שאנחנו מדברים עליו, ואשתו של האלוף הרצל בודינגר, לשעבר מפקד חיל האוויר. היא מסיימת בימים אלה עבודה לתואר דוקטור באוניברסיטת חיפה, להתפתחות מונחי התעופה בישראל. והשאלה אלייך היא זו, הקורס מתנהל באנגלית. אתם הלא קנאים מטורפים לשפה העברית ולעבריות בכלל, היא עוברת בדמכם. איך אתם מסתדרים עם הדבר הזה? טוב, אני נולדתי 7 שנים אחרי זה. כן, כמובן, אני מדבר עלייך אינטרוקסי, כמובן. כן, בסדר גמור. מה שקורה הוא באמת שזה מערים קשיים בלתי רגילים. צריך להבין גם איפה גייסו את ה... בסופו של דבר היו 13 בחורים, לא צעירים כבר, באזור שנות ה-30 של החיים שלהם, כולם היו, חלק מהם בעלי משפחות כבר, והיה צריך להכין את הקדר הזה. הבחירה באנשים האלה הייתה מאוד מעניינת, משום שבאמת לא היו מבדקי קורס טייס מסודרים, שום דבר. הדרישות היו כמובן מצב בריאותי טוב, אבל הדרישה העיקרית שנייה, שדרך אגב גם הייתה מקובלת בקורס המקביל באפיקים, הייתה שהם ידעו לנהוג באופנוע. הייתה מחשבה שמי שרוכב על אופנוע, כבר יש לו חושים מספיק טובים טכנולוגיים, הוא ייכנס למטוס והוא ירגיש כמו בבית. אחד הבוגרים היה בנימין כהנה שנחשב אחד הטובים בעולם. אז הוא היה דואה מצוין, אבל הוא עשה את קורס הדעייה של הברי פלוגתא, כמו שאתה אומר עליהם, וזה סיפור מעניין, אנחנו מגיע אליו. אבל בכל מקרה, אלה היו דרישות, באו אנשים שרובם לא ידעו אנגלית, היו שם שני חבר'ה שכן ידעו אנגלית, יריב ארן ושטיינברג נדמה לי אחד, וכל היתר פשוט הושיבו אותם בתוך המטוס, ואמרו להם, תעשה מה שאני עושה.
הם לא הבינו מה המדריכים רוצים, כי המדריכים דיברו באנגלית, הם לא ידעו, והייתה שם אי הבנה מסוימת, אז המדריכים פשוט התחילו בצוויתות, במכות על הגב, בצעקות, כמו שמדריכים, דרך אגב, גם היום יש כמה מדריכי טייס שזאת הטכניקה שלהם, גם אם יודעים את השפה, וככה הם למדו. כנראה שהיה להם בכל זאת איזשהו קישור בסיסי או אהבה מאוד גדולה לעניין, ולמרות שמדי פעם היו כאלה שממש התיישו, כי הם לא הבינו, אבל כשהם היו יורדים מהטיסה, הטיסה הייתה עורכת כשעה, אני הסתכלתי בלוגבוק של האבא שלי, כל טיסה הייתה שעה עם זה הקפות ונחיתות והמראות, זה טיסות ארוכות, זה לא מה שאנחנו מכירים היום. וכשהם היו יורדים מהטיסה, חלק חבולים ועם כתמים כחולים על הברכיים, מי שידע אנגלית היה מסביר להם מה המדריך רצה שם למעלה, וככה הם התקדמו. הרבה לימודי קרקע לא היו שם. זה בניגוד באמת לתפיסה של קורס הטייס שהיה במקביל באפיקים, אגב, שהוא סבל, אחת הסיבות שהם דחו את המתן רישיונות לבוגרי קורס הטייס ההוא, זה הייתה שהיה להם מדריך בריטי, שהוא היה שיקור באופן טוטלי כל הזמן, והם היו עולים איתו לאוויר, הוא לא ידע מה להגיד להם, המילים היו נבלעות לו, הוא היה מתעלף, היו לו כל מיני תופעות קשות של שכרות, וזה עיכב אותם, חיכו למדריך דובר עברית שחזר אחר כך ועזר להם לסיים את הקורס, 3 חודשים אחר כך, זה לא כל כך דרמטי, אבל זה יצא, אני חושבת שגם... רגע, אני רוצה משהו להבין, הקורס באפיקים, או הקורסים של התנועה העובדת. נכון. הקורס הזה התחיל לפני הקורס של... כן. אבל הוא הסתיים יותר מאוחר. נכון, היו להם עיכובים, העיכוב עיקרי היה מדריך. אחד בשם גריי, שהביאו אותו בהמלצות דוב הוז אחר כך, כשהוא דיבר עם צבי נדב, שהיה צריך להתנצל על המציאה הזאת שהוא הביא מאנגליה, הוא אמר שהמליצו עליו, וכשהוא פגש אותו הוא נראה מפוקח לגמרי, עד שהוא הגיע לארץ ישראל, הוא כבר היה ממש לגמרי בגילופין, כל הזמן, וזה עיכב אותם. הם חיכו שיחזור לארץ אמנואל צוקרברג, לימין צור, שהיה... אנחנו נדבר עליו בהמשך, נדבר עליו בהמשך. אוקיי, בסדר. עכשיו... וכשהוא חזר, העסק התחיל לזרום, אבל זה מה שעיכב אותם בעצם, ויצא ככה שבוגרי קורס הטייס של האצל, שהיה מזורז מאוד, קצר מאוד, נמרץ, ולעניין, בלי הרבה דברים מסביב, סיימו ראשונים, קיבלו ראשונים את הרישיונות. ועוד דבר שקרה... וזה מאוד חשוב לציין. כמו שאבי אמר, הקורס הזה התקיים בלוד, והוא התקיים, והחברה היו תל אביבים, היו עירוניים, זה היה מאוד מנוגד לתפיסת העולם הכללית פה ביישוב, שציונות זה התיישבות. ולא סתם בנו את, או הקימו את קורס הטייס באפיקים, רחוק אמנם הבריטים, אבל גם קרוב להתיישבות העובדת, זה היה הדגל, ההתיישבות העובדת לטייסים שלהם, הם קראו עיקרים, לא עיקרים, סליחה, שכחתי את השם, עיקרים זה לא היה השם הנכון, טייסים לא חקלאים, אני צריכה לזכר עוד רגע אחד המונח, כפריים, זה המונח. כפריים, הם היו צריכים להיות עובדי אדמה, והדגישו את זה כל הזמן, מתיישבים, עובדי אדמה, הם לא העירוניים האלה, המפונקים, הבורגניים שלומדים טייס בלוד. ברור. אבל... אז בואי נעצור כאן, okay. אורית, לרגע, יישארי איתנו על הקו, כי אני רוצה לפנות לעדה השלישית שלנו, והיא אלינוער רבין שכטרמן, לבית שכטרמן. אלינוער, שלום לך, בוקר טוב. שלום ובוקר טוב, ואני מוכרחה לומר שאני יכולה להזין עוד הרבה מאוד זמן לדברי שני המלומדים. כן, הם באמת בעלי ידע רב מאוד, אבל אני רוצה להציג אותך ראשית למאזינים. את ביתו של מפקד הקורס, את כתבת עשרות ספרים בנושא מזון ומטבח, ביניהם שולחנות ארוחים ו-40 על 40, על 40 שפים. אנחנו לא עוסקים היום במזון, אנחנו נעסוק ב... קורס עצמו. מה את יכולה להוסיף לנו על הקורס? קודם כל, דבר אחד קטן לאורית, שהמזל היה שלייבוביץ' נולד בהונגריה, כך שלפינחס היה קל יותר להסתדר איתו גם כשאחרים...
רגע, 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 זאת לא יכולה להיות שיחה פרטית, כי יש לנו הרבה מאוד מאזינים עכשיו על הקו. את אומרת, פינחס ולייבוביץ', את צריכה להגיד מי הם האנשים האלה. לייבוביץ' היה בעצם המדריך הראשון עד שפרדי הגיע, ופינחס שפיץ, הררי, הוא אחד הבוגרים של הקורס. ומאחר שאחת הבעיות הקשות הייתה ידיעת השפה, אז עזר גם שפינחס היה, הגיע ארצה מהונגריה, וגם לייבוביץ'. הבנתי, ופינחס שפיץ הוא אביה של אורית, שאיתנו בשידור עכשיו. איתנו בשידור. טוב, אז את יכולה להמשיך. את יכולה להמשיך. פשוט בילדותי. כן. כמו כל חברי האצל, או חלק גדול מהם, אנחנו גדלנו בחמולות. המשפחה שלנו הייתה מאוד מאוד גדולה, ובוודאי שבוגרי הקורס היו חבורה מאוד מאוד קרובה אחד לשני. הם עברו חוויה שהם טענו שאם הם צריכים לחיות שוב את חייהם, על הדבר הזה הם לאף פעם לא היו מוותרים. אני מניח שלא. עכשיו, אביך היה אדם מאוד ידוע, שכטרמן. כן. הוא היה חבר כנסת והיה הכל. אבל הפעילות שלו גם עלתה לך מאוד ביוקר, כי כשאת היית בת 10, אמך נוסעת לצ'כיה אל אביך לביקור, הוא היה האיש שהכין את המטוסים שהגיעו, המטוסים המסרשמיטים, שהגיעו מצ'כוסלובקיה להשתתף במלחמת העצמאות. והמטוס מתרסק, ואת הופכת להיות יתומה מאימא בגיל 10. זאת הגדרה מאוד קשה, מפני שהיה לי אבא שהיה אבא מופלא, וכן, זה נכון, המילה יתומה לא עלתה בדעתי מעולם. הוא היה אבא מופלא ללא ספק, אבל את היית יתומה בגיל 10 מאימא. איך את מנהלת את חייך? איך אני מנהלת את חיי? כן, איך? זה פשוט, כשאתה צריך לעשות, אז אתה עושה, אני לא חושבת שהייתה ברירה. ומי שמכיר אותי מאותו זמן יודע שילדותי הייתה מאוד מאושרת למרות זה, ואבא שלי את כל מי שהוא פגש ברחוב היה מזמין הביתה, והוא היה מצלצל, לנו היה טלפון באמת כשהייתי ילדה קטנה, והוא היה אומר אנחנו באים לצהריים, ואז שאלתי אותו כמה זה אנחנו, ולפעמים זה היה שניים, ולפעמים זה היה גם 20, היו גם 24. ואז למדתי שגם ראש ממשלה וגם נשיא וגם חבר כנסת וגם אחרון האנשים אפילו השליחים בשוק, כולם אהבו לאכול אוכל שנעשה בידי ילדה מכל הלב. את היית רגע, קודם כל יש לך אחות קטנה ממך ואח גדול ממך. נכון. יש לי את יצחק אחי שגדול ממני בשנתיים וחצי, ואחותי תמי שקטנה ממני בחמש וחצי שנים. רגע, את רוצה לומר לי שבגיל 10 את מכינה ארוחה ל-20 אנשים? אני לא רוצה להגיד, אבל אני מוכנה לומר שכן. נו, לא פלא שכתבת עשרות ספרים בענייני בישול. זה נכון, ככה דרך אגב גם הגיעו אליי כדי לבקש. ושהדבר האחרון שעלה בדעתי זה שאני אכתוב ספרי בישול. אבל מאחר שהיו אנשים שהכירו אותי ועסקו בעיתונות ובעריכה, ביקשו, ומזה יצא קריירה נוספת. כן, בואי שערי איתנו על הקו, כי יש לנו עוד כמה וכמה שאלות מאוד מעניינות. אלא איך אני רוצה לחזור אל אבי משה סגל. שלום, אתה איתנו עדיין, אני מקווה. בהחלט, מרותק. בהחלט. איך אתם, אני אומר עוד פעם, זה לא אתה. אני מדבר איתך כנציג, כאילו. אבל איך הרוויזיוניסטים שהם, שמענו מאורית, בוגר, הם אנשים עירוניים בדרך כלל. איך הם מתעוררים לרעיון הזה? אנחנו יודעים שהם לא הראשונים, אבל איך הם מגיעים לזה? בסופו של דבר, העניין פה הוא עניין ביטחוני, צבאי. יש כאן דבר שאנחנו צריכים להקפיד עליו, כשאנחנו אומרים סיום קורס טייס. קודם כל, חד משמעית, אצל הוא הראשון שהעמיד מסדר כנפיים בארץ ישראל, מסדר כנפיים כלשהו
ב-21 באפריל 1939, אבל כן אנחנו מתכנסים פה. אבל שם לא נתנו כנפיים, שם נתנו תעודות. בדיוק, במסדר כנפיים בכלל לא נתנו כנפיים, נתנו תעודות, רישיונות טייס, כמה מהם שמורים בידינו באוספים, גם של מכון ז'בוטינסקי, גם של מוזיאון חיל אוויר. לא נתנו כנפיים, נתנו תעודות, וכשאנחנו מדברים על מסדר כנפיים צבאי, אנחנו מדברים על קורס טייס ראשון בארץ, 14 במרץ 1949, של חיל האוויר, קורס מינוס 2. למה מינוס 2? כי זה שני קורסים לפני שהוקם בית ספר בטיסה. בוגרב, מוטי הוד, בימים מפקד חיל אוויר, טיבי בן שחר, שי הגזית ודני שפירה, ייבדל לשנים ארוכות. אחר כך היה קורס מינוס אחת של בוגרי הפלמ"ח, מאי 1949, טייסי הפלמ"ח, כבר היום מפקדי טייסות. קורס מספר אחת, אוגוסט 1950, זה כבר שנפתח בית ספר לטיסה בכפר סירקין. זה כבר חיל האוויר הישראלי. בדיוק. וזה קורס טייס צבאי. עכשיו, כשמדובר על קורס טייס של אצל, או על קורס טייס של אווירון, קרי ההגנה, מדובר על קורס טייס אזרחי במטוסים קלים. זה, קורס טייס אזרחי במטוסים קלים זה הכי בורגני והכי עירוני לאנשים עשירים. ועל כן, חלק מהמסווה של קורס טייס של האצל, לשאלתך, היו כמה גרמנים טמפלרים, כמה נשים שלא היו קשורות ומעורבות. היו שם ערבים? כן, כמה ערבים, היו, רצו פשוט לתת תחושה שזה קורס טייס עירוני, בורגני. אגב, בקורס טייס של חברת אווירון, ביחס לשאלה הזאת של העיקרים המתיישבים מול העירוניים הבורגנים, היה חצי חצי. זאת אומרת, חצי היו עירוניים מהעיר הגדולה, מתל אביב, מרמת גן, וחצי היו מאנשי עמק הירדן, דגניה, עתיקים, אשדות יעקב, כי אם הקיבוצים, אפיקים ואשדות יעקב, מארחים את קורס הטייס, אז צריך לתת גם להם. יש לי פה משהו מתוך הקורס, יש לי פה משהו מתוך קורס טייס של אצל. ציטוט מטקס הסיום. היום, כשיש טקס סיום קורס טייס, עולה הצוות האווירובטי של מדריכי בית הספר לטיסה במטוסי האפרוני, ונותן שואו, בעלה של אורית, אלוף הרצל בודינגר, אני זוכר שהיה איש הצוות האווירובטי, בתחילת שנות ה-70 על הפוגות, והנה בטקס הסיום של קורס טייס של אצל, שני המדריכים, אדווין לייבוביץ' ופרדי קאץ, נותנים שואו. עכשיו, אני לא רק מדבר על השואו הזה, רואים את זה, יש סרט, מוצאים אותו בקלות ביוטיוב, אני אעלה אותו אחרי השידור, רואים אותם בגובה אפס. פתאום התחיל האווירון לעשות מעשי תהפוכות, ובעוד רגע התחיל נופל מלמעלה למטה. וכעבור רגע לרדת יחידת מחלץ, ירידת מחלץ. הנוכחים עקבו בעצירת נשימה, אחרי ירידה מסוכנת זו. נדמה היה כי עוד רגע מקרה אסון, אבל שום אסון לא קרה. במרחק מה מן האדמה, השאיר האווירון לטוס, ועבר לכל מחיאות כפיים בדרכו לאוויר. האווירון השני הראה מעשי אומנות בטיסה נמוכה. כן, זה... יפה מאוד. ללא ספק. מהעיתונות. אפשר להוסיף משהו? בוודאי, מה זה חובה? כמובן, המונח טיסת מחלץ היה אחד המונחים שהציעו לספין. בסופו של דבר התקבל הסחרור. אבל באותה תקופה יש בכלל הרבה התבטאויות, כל מיני ביטויים או מונחים די משעשעים בהקשר הזה. אבל אני רוצה להתייחס למשהו אחר, לא למונחים, אלא למשהו שחוזר על עצמו כחוט השני בכל הדיווחים, וזה העבריות. עברי, טייס עברי, תעופה עברי, טייסים עבריים, הכל מאוד עברי. עכשיו, יש מאמר מאוד חשוב ומוכר לכל מי שנמצא בתחום הזה, של פרופסור איתמר אבן זוהר, שמדבר על הנושא הזה של בחירת המושג עברי, עבור מה שהתקיים, התרבות שהתחילה להתפתח בארץ ישראל המנדטורית, או קצת אפילו לפני כן כמובן, בתקופה האוטומנית, מהעלייה השנייה וקדימה. הם לא השתמשו לא בארץ ישראלי כל כך, גם זה, בוודאי שלא ביהודי. כי הרי בסופו של דבר היו אנשים פלסטינאים יהודים, אבל הם השתמשו במונח עברי כדי לייצר את התמונה של משהו חדש שקורה בארץ ישראל. מקימים עם יהודי חדש
שהוא יקרא העם העברי. אגב, גם המונח הזה מופיע במגילת העצמאות, העם העברי. ולכן אתה רואה את זה בכל כיתה עיתונות שמופיעים באותה תקופה, כמה הם מדגישים את הדבר הזה, שזה תופעה חדשה, טייסים עבריים כובשים את האוויר בעבריות שלהם, בעבריות שלהם. ככה אגב אני התוודעתי. אבל אורית, אני חייב לשאול אותך כאן שאלה מאוד חשובה. המונחים האלה בהתגבשותם, מקובלים גם על אנשי האצ"ל וגם על אנשי תנועת העבודה המעופפים? זה כבר היה מיושן, כי באותה תקופה, כבר ב-1929, יצא ביאליק עם המערך טייס, מטוס, טייס, ומעופפים היה כבר חצי ספרותי. זה מופיע פה ושם בכיתה עיתונות, אבל זה כבר לא היה מקובל. לא, אני חושב שהשאלה שלי קצת הוחמצה. אוקיי. אני רציתי לשאול את השאלה הגדולה, ואני אשאל אותה, על מערך היחסים בין הטייסים בני תנועת ההתיישבות העובדת, לבין אנשי האצ"ל, שהיו, כמו שאת אמר, היו אנשים עירוניים. כשמתגבשות או מתגבשים מושגים אוויריים חדשים לגמרי, הם מקובלים גם על הטייסים של תנועת העבודה וגם על טייסי האצ"ל? אני חושבת שבנושא הזה לא הייתה הפרדה. כן, אני אוסיף משהו, שב-1940 דומני יוצאת חברת דובק באיזשהו מפעל כזה של מדבקות, אלבומי תמונות שמדביקים אותם בכל מיני נושאים שקשורים לספורט וצבאיות, זה נקרא משמר וספורט, שם האלבום הזה, ופרק מסוים שלו מוקדש למה שנקרא כיבוש האוויר. עכשיו, הקלפים האלה הם כבר הדגישו בעיקר את חברת אווירון, החברה של ההתיישבות העובדת, בכלל שמה שנקרא המוסדות המיישבים, ההנהלה של היישוב היהודי. והתמונות שם הן תמונות שחלקן הגדול לקוח בכלל מקורס הטייס של האצ"ל, כולל התמונה האייקונית של אבא שלי, טייס עברי, הוא היה ממש הפרזנטור של, הוא היה גבר נעים מאוד, וכתוב שם טייס עברי. זאת אומרת שבאיזשהו מקום הנושא של המונחים, של השפה, ובכלל של ההוויה הזאת של לכבוש את האוויר, הייתה משותפת. רק באה מלחמת העולם השנייה וקטעה את כל הסיפור לכולם לכמה שנים טובות, וכשנגמרה המלחמה כבר בוגרי קורס הטייס של האצ"ל, חוץ מבנימין כהנא שביקשנו שנקדיש לו את החלק האחרון של אנחנו נדבר עליו, גם נדבר. הוא היחיד שהגיע לחיל האוויר. כולם כבר היו די מבוגרים, בסביבות גיל 40, והרישיון הרי ניתן לשנה, צריך לחדש אותו כל שנה. לחדש את הרישיון נוטייס שלהם היה צריך המון כסף להשקיע. והוא היחיד שעשה את זה שנה אחרי שנה. נכון, הוא שמר כאן. אנחנו נחזור אליו, אבל לפני כן, הרשי לי לשאול את אבי משה סגל. אני קופץ עלייך, אלינור רבין, אני מיד אחזור אלייך. אין דבר, אני רציתי רק לדבר על הבעיה. רגע, אבל כאן יש לנו שאלה, והזמן רץ במהירות מטורפת, ואני חייב לשאול אותה. אבי משה סגל, הלו הנציב העליון מקמייקל הוא לא מטומטם, הם אנשים חכמים ויש ה-CID ויש הכל. אתם פתאום אתם, אבל הרוויזיוניסטים פועלים בחוצפה שלא תאמן. הם לוקחים 6 אנשים מטעמם לקורס שהבריטים חושבים שהוא אזרחי, הם יודעים שהוא צבאי, הם עומדים להקים חיל אוויר. בסופו של דבר הבריטים יגלו שעלו עליהם או עבדו עליהם בעיניים. איך הוא יגיב על הדברים האלה, מקמייקל? אכן מצג השווא וההכנה והפרופגנדה הייתה בלתי רגילה. אנחנו מדברים פה על שדה תעופה בריטי חדש. לבריטים יש בינלאומי, כן, גדול, לידה איירפורט. לבריטים יש עניין לייצר חיים בשדה התעופה, ככה לחנוך אותו כמו שצריך. פתאום מתגלגל לידיהם הקץ הזה עם חברת תעופה פרטית, זה כל כך מתאים. הטקס כל כך מרשים, היו שם הרבנים הראשיים,
הרב עמיאל האשכנזי והרב עוזיאל הראשון לציון הספרדי, כל מטוסי חברות התעופה מהעולם סודרו שם במסדר. הנציב העליון הרולד מקמייקל כל כך התרגש, זה כל כך התאים לו, ואמרו לו שזה תנועת נוער של ביתר, זה הכל היה נורא מתאים. כשהוא גילה שעבדו עליו, עלתה לו הכספית למוח, הוא רתח, הוא קצף, והוא אמר לעצמו כנראה אני עוד הרי להם. וכאשר פרצה, הוא גם ככה לא היה אוהב ישראל גדול, אז כן, לא מחובבי ציון ובהחלט מהאסכולה האחרת, והוא נקם את נקמתו כאשר פרצה מלחמת העולם השנייה, המטוסים הוחרמו, החברה נסגרה, והוא פשוט חיסל את העניין הזה, חכך ידיו. מה שקרה זה שהאבא, משה חיים טץ, האבא של פרדי, נשאר פה בארץ. הוא מת כאן ב-1968 ונקבר בבית הקברות בחולון. הבן, פרדי, פרידריש, אפרים, עזב את הארץ, הייתה לו אזרחות אמריקאית ורישיון טייס אמריקאי, עשה קורס טייס בנייבי, לחם במלחמת העולם השנייה, התרסק בתאונה, נעשה נכה, היה איש עסקים, חי בלוס אנג'לס עד 1987. ביתו היא ברברה קאץ, שאותה פגשנו, הכרנו, והיא הגיעה לארץ לאירוע במלות 70 שנה לקורס לפני כ-10 שנים. אגב, גם בצד השני, בני הפלוגתא, כמו שקראת לזה, בהגנה, למעשה קורסי הטייס של חברת אווירון בתחילה לא יכולים לפעול, יש משבר מאוד קשה, יש פה מטוסים איטלקיים, מטוסים גרמנים שמסתובבים, אי אפשר לטוס פה טיסה אזרחית, ושם קרה דבר נוסף. שם המוביל, המנהיג, דוב הוז, יחד עם סגנו יצחק בן יעקב, יחד עם אשתו של דוב הוז, רבקה, דרכים, כן. שרת, הבת, תרצה, הם נהרגים בתאונת דרכים. נוראה, נוראה, כן. 1940, מול פרדסיה, ממערב לפרדסיה, בעצם נפלה אתרת ראשנו, מנהיג התעופה העברית נהרג על שמו שדה דוב 8 שנים אחרי, ב-1948, על שמם קיבוץ דורות, דוב, רבקה ותרצה, ושם ממש נפל המנהיג. הדבר הבאמת מאוד עצוב בסיפור שלנו, שמצד אחד יש כאן תחרות מאוד מפרה בין ההגנה, חברת אווירון, לבין אצל, זרוע אווירית של האצל, חברת קאץ, שמחדדת את הדברים ומלבה את התעופה העברית. מצד שני, אותם בוגרי קורס טייס של האצל, מתוך 13-14 חבר'ה, אחד, בנימין קהנה, נעשה טייס בחיל אוויר, אחד, יריב הרן, נעשה קצין טכני, סגן אלוף בחיל אוויר, ואברהם שכטרמן, פעיל רכש שמביא מטוסים לחיל אוויר, אבל כל השאר לא יכולים לבוא לידי ביטוי, כאשר עשינו, לא משתלבים. טוב, הנקודה הובנה, אני רוצה לחזור אלייך, אלינוע רבין, ולומר כמה מילים על בנימין כהנא, תקשיבו לדברים כי הם מרתקים. בואי אמרי לנו כמה מילים עליו. בוגרי הקורס, אמרתי קודם שהיו, הפכו להיות מעין משפחה, היו נפגשים אחת ל-10 שנים, ומקליטים את הזיכרונות, את הרשמים שלהם מהקורס. בכל מפגש הם חזרו והזכירו את בנימין כהנא, שלדעת כולם היה הטייס הטוב ביותר. אותו בנימין במלחמת סיני טס עם פייפר קטן לסיור 1956, בנגב, אוקטובר. כן, כשהוא ראה שני מיגים עוקבים אחרי שיירה שנסעה בכיוון אבו עגלה. הוא נלחם איתם, שיחק איתם, ושניים נוספים הגיעו לעזרתם של האויבים. 12 דקות הוא הצליח להילחם איתם, עד שהשיירה שנה למטה הספיקה לצאת מאזור הסכנה. השיירה הצליחה וכהנה שילם על כך בחייו. כבוד גדול נפל בחלקו, הוא חנך את בית הקברות הצבאי באילת, עיר מגוריו. רגע, הוא גם קיבל עוד גבורה. אחרי המלחמה קיבלו בני משפחתו עוד הצטיינות שהוא ענק לו. ואחרי שנים הוא קיבל גם דרגת רב סרן, כן. בהחלט, אבל הוא היה באמת מאנשים הנעימים, הוא השאיר אישה וילדים קטנים.
שסיפר במלות 70 שנה, סיפר אנסקי שהוא היה אז חייל, ופנה אליו עזר ויצמן. את מדברת לו... על אלכס אנסקי, איש כן, הרדיו. כן, כן. כן. ואז פנה אליו עזר וביקש ממנו, הוא אמר לו, תראה, אם אתה רוצה לנסוע לאילת, יש לי עבודה בשבילך, כי הוא רצה להתקבל לחיל האוויר. הוא אמר, יש באילת, זה היה קיץ, יש באילת שני ילדים קטנים, אני, אם אני לא טועה, אם באמת היו רק שניים. לא, יש שלושה, היו שלושה. שלושה. אוקיי, mm-hmm. אולי באותו זמן, לא, לא משנה, היו שלושה, טעיתי, והוא אמר, אתה תיקח אותם לים, תדאג שכל האנשים שבאים לבקר את האלמנה, יוכלו לשבת איתה ולספר לה את סיפור גבורתו של בנימין כהנה. וכך היה, הוא רק ביקש מאיזו דבר אחד, אם אני הולך איתם לים, או אני הולך איתם לכל מקום אחר, אני מבקש לא להיות במדים. וכך היה. כן, צריך גם לציין שבנימין כהנה היה בן למעלה מ-45 כשהוא נהרג. כן. זה כבר לא גיל אופייני, למעשה דור אחר לגמרי. לגמרי. כן. אתה רוצה להוסיף משהו בעניין הזה, אבי? כן, אני רוצה קצת מבט אחר על אותו דבר. אלכס אנסקי היה מכונאי מטוסים. עולה חדש מבולגריה, מכונאי מטוסים בטייסת נאה, והוא שרת אצל בנימין כהנה. הוא היה המכונאי היחיד אצל בנימין כהנה בשדה התעופה באילת. היה שם מטוס אחד, מכונאי אחד, טייס אחד, וצריף של הטייסת וג'יפ. זהו. וכשכהנה נהרג, אלכס אנסקי הולך לעזור להדסה, לאלמנה, עם שלושה ילדים, עם עודד, רינה ואפרת. ואז מגיע... רגע, אני לא מבין כבר כלום. אבי, תסלח לי. אבל הוא היה בחיל האוויר הישראלי. הייתה כבר מדינת ישראל, הוא נהרג. אין פנסיה, אין שום דבר כן, ודאי שיש את הדברים הרשמיים, אבל... פה יש אילת, ואילת זה ממש ארץ גזרה, זה מקום מאוד רחוק באותם ימים. ומגיע עזר ויצמן, סגן מפקד חיל אוויר, והוא הריץ את כהנה, כי הוא היה מבקש ממנו טרמפה לאופנוע, בתקופה שכהנה היה נוסע מתל אביב לוורשה, אז הוא היה מבקש כילד טרמפה לאופנוע מכהנה, הוא הכיר אותו. והוא מרגיש שהוא רוצה לתת משהו, לעזור, ואז הוא רואה שם מכונאי מטוסים, בן 19, שמסתובב עם עוגיות וכוסות תה ועוזר בשבעה. ועזר ויצמן פשוט נותן את המכונאי כשמרטף שישמור על ילדי כהנה. אגב, אלכס אנסקי זה נגע בנפשו, הוא שומר על קשר עם ילדי כהנה עד היום, זו חברות מאוד מאוד אמיצה, הוא טיפל בהם. וכאן אני רק חייב לומר שאנחנו חווים חוב מאוד גדול לאיש שבכלל לא שייך לסיפור לכאורה, סגן אלוף במילואים זאב נשר, טייס באלעל, טייס חיל האוויר, טייס קרב, היה בשבי הסורי ביום כיפור. ב-1984 הוא הולך ללימודים, והוא כותב עבודה באוניברסיטת תל אביב על קורס טייס של האצ"ל. והוא סוכן הזיכרון שלהם, והוא מחזיר אותם מאוד חזק לתמונה. ואותו אדם, זאב נשר, מייצר קשר עם ברברה קאץ, עם הנכדה של משה חיים קאץ. ואותו אדם, זאב נשר, ב-9 באוגוסט 2009, דוחף לכך שיהיה אירוע של 70 שנה לקורס טייס של האצ"ל, והיה לי הכבוד להנחות את האירוע הזה בחצרים, יחד עם סגן אלוף מילואים זאב נשר. אלמלא הפושריות הבלתי רגילה של נשר, אני לא בטוח שהיינו מדברים כאן. אני רוצה להוסיף עוד משהו. אם אנחנו מדברים כבר על שימור זיכרון, המטוס טיילור קראפט, מטוס מאותו דגם ששימש לקורס הטייס של האצ"ל, נמצא בשלמותו במצב שימור נפלא, במקום שנקרא שמורה אווירית. אני לא רוצה לשמוע כמי שעושה פרסומת, אבל למי שיש איזשהו עניין בתולדות התעופה בארץ ישראל עד הקמת חיל האוויר, זה מקום יוצא מן הכלל. יש שם מטוסים במצב של טיסה כמעט, הם שמורים. תחזרי על השם, תחזרי על השם. זה נקרא שמורה אווירית בהבונים, במושב הבונים. בגוגל אפשר למצוא את זה. מנהל את המקום גם טייס לשעבר, טייס קרב של חיל האוויר, דן מוקדי. מוקדי, אני אדייק. ואני נורא ממליצה, אני ממליצה לבקר את המקום, ובהזדמנות שאתם שם, תראו כמה המטוס קטן. ולתוך המטוס הקטן הזה היו נכנסים המדריך והחניך.
אני רוצה לספר איזה סיפור אנקדוטה, אם יש לנו עוד זמן. הנסיעה ללוד לקורס, לשיעורי הטיסה, הם גרו בתל אביב, נסעו יום יום ללוד. היא הייתה מסוכנת, זה לא הייתה נסיעה רגילה, כי בדרך היו כמה כפרים ערביים מאוד עוינים, שהיו מתקיפים כמעט כל מכונית יהודית מהיישוב שהייתה עוברת שם. יום אחד, מספר יוספי, אחד מבוגרי הקורס, הוא נסע עם פרדי קאץ, ובדרך הערבים התחילו לירות עליהם. פרדי הגיע ללוד, הוא כל כך התרגז, היה לו אקדח ברישיון, הוא נכנס למטוס שלו, עלה וטס חזרה לאותו מקום וירה עם באקדח לתוך הפרדס, כמובן שהוא לא פגע באף אחד, אבל ככה הוא כנראה פירק את הכעס שלו. וגם באותו יום שהתרחש המסדר הזה, שנכחו בו 1,000 איש, זה המון אנשים בתקופה ההיא, הנסיעות היו בשמירה של הבריטים. הבריטים שמרו כל הדרך על התעבורה מתל אביב, זה היה יום שישי אגב, מתל אביב ללוד ובחזרה. ועוד סיפור אחד קטן. רגע, את זה אנחנו כבר לא נספיק, כי אני רוצה גם לשמוע ברשותך, אורית. כן. אני רוצה לשמוע מאלינוע רבין קצת על אביה, שכטרמן, ועל מפאי. אני לא אעשה לך את החיים קלים. רגע, דבר אחד קטן, לספר עדיין על בנימין כהנה. בשנת 1943 פנו לאבא שלי לנהל את מפעל השגלג בסדום, למרות שמי שעמד אז בראש המפעל היה מהשומר הצעיר. אבא שלי ראה בכך הזדמנות להגשים חלום, הזדמנות להקים שם בית ספר אווירי, כפי שרזיאל ויאיר חלמו. הוא לקח איתו את אליעזר יצרן ואת בנימין כהנה כמכונאים, בתחנת החשמל, ובעצם הוא כופף את נובומייסקי לבנות הנגר ומנחת לאווירון. נובומייסקי היה האיש שניהל את חברת האשלג. כן. סליחה? הוא היה האיש, אני פשוט אומר למאזינים, הוא היה האיש שניהל את חברת האשלג. הוא היה על, מפני שלנהל את מפעל האשלג עצמו, אבא שלי בעצם ניהל. עכשיו, הוא כל כך רצה את אבא שלי, אני לא יודעת בדיוק למה, שהוא שאל את אבא שלי כמה צריך לעלות המנחת, הוא אמר לו 150 לירות. והוא קיבל את זה. זה שהגיע אחר כך ל-3,000 לירות ההוצאה, נובומייסקי כמובן מאוד כעס, אבל אבא התעקש והסביר כמה זה חשוב, והוא שכנע אותו. ובדיעבד, שדה תעופה הקטן הזה, שאפשר לדקוטות לנחות בסדום, בעזרתם ניתן היה לשבור את המצור של הערבים על העיר. כך הגענו על דרום הארץ ועל מפעל האשלג בסדום. ובסופו של דבר גם לפנות משם את העובדים. באותו מנחת שבנו, כן. אם כי סדום לא נפלה. זהו. כן, אבל היו צריכים... אני חושבת שאת בית הערבה פינו משם את ה... זהו, אני... בוודאי, בוודאי. בוודאי. גם את הערבים זה נכון. אבל היא לא נפלה, היא נשארה על עומדה. היא נשארה על עומדה, ונובומייסקי הגיע עד לבן גוריון, וביקש ממנו לעזור, וכן הלאה וכן הלאה. אלינוער, אני רוצה עכשיו לשאול אותך... על הקשר עם אנשי מפאי. עם שכטרמן ומפאי. אביך ומפאי, על זה לא קיבלנו תשובה. בקצרה. אז עכשיו אני אתן אותה מהר. את אבא שלי מאוד מאוד אהבו, היה איש מאוד אהוב, וכמו שאמרתי, הוא היה מערך נפלא, ואצלנו היו הרבה מאוד אנשים. טוב, הייתה בשלנית טובה בבית. אוקיי, ואמרתי לך, גם חביתה הם מאוד אהבו. בכל אופן, אצלם בבית שלהם בימי שישי הייתה קבלת שבת. לקבלת השבת הזאת הגיעו כל האנשים. אני, כולם. והייתה איזושהי אחווה אפילו ביניהם, מה שכן, הם דאגו בערבי שישי, ערבי שבת, לא לדבר בכלל על העניין של מפלגות ופוליטיקה. היו מספיק דברים אחרים אז בארץ. וגם יצחק, ספיר היה אחד מהאנשים שבאו. האמת שבאמת כולם באו ומאוד שמחו לבוא. אוקיי, אנחנו בואי נסתפק בדברים האלה, כי אני רוצה ברשותכם לעבור לשלב השאלה הזהה. כן. ואני אפנה קודם כל אלייך, אלינוער. מה היית רוצה שהמאזינים ילמדו מהשידור? אני
אני מבקשת מאוד שהקהל הצעיר בארץ ידע שהאצ"ל תרם רבות להקמת המדינה. בקורס הטיס הוא רק דוגמה קטנה. תודה רבה לך. אורית בוגר, מה היית רוצה שהמאזינים ילמדו מהשידור הזה? אני לא יכולה לפסוח על הדמיון בעיניי בין פרשת החללית שלנו בראשית ובין הסיפור הזה. יש המון קווי דמיון. היזם הפרטי, היוזמה של אנשים צעירים עם מעוף אדיר קדימה. הפרשה, אז זה שמתחילים בקטן, כשבעולם הגדול כבר מטיסים, אנחנו יודעים, תחנות חלל, מעבורות, אבל עדיין לא מבטרים. ישראל הקטנה אומרת, גם אני אהיה בתמונה. כן, אנחנו חייבים להסתפק בדברים האלה. רגע, במילה קצרה, אני בטוחה שאנחנו נגיע עם מפעל החלל שלנו, עם תוכניות החלל שלנו, למקום שחיל האוויר המופלא שלנו הגיע. אנחנו נהיה שם ונהיה בעוצמה ובנוכחות, ואני מאחלת להם אותה דרך. אמן שלה, אמן שלה. אבי משה סגל, המילה האחרונה שלך בקצרה רבה מאוד. מטיסן ודאון לסילון, התחרות שבין שני הצדדים של המפה הפוליטית, שני הארגונים, קאץ, זרוע אווירית של האצל, אווירון, זרוע אווירית של ההגנה, הייתה תחרות בונה, תחרות מפרה, ובזכותה יש לנו חיל אוויר ישראלי, וגם נגיע לחלל. תודה רבה לך, אבי משה סגל. תודה רבה. תודה רבה. עד כאן להפעם, מאזינות ומאזינים, הקורס הראשון. ההערות על המשדר בו יבואו. יבואו גם תיקונים, אם נכונים ואם לאו. אבל בדבר אחד אין כל ספק, חשיבותו של הקורס הייתה עצומה לעתיד נושא התעופה היהודית בארץ ישראל, שהייתה לחיל האוויר הישראלי המוסיף להגן עלינו. יום יום ושעה שעה. הקורס הראשון הביאו לשידור יגאל בוטון וחדווה אלמוג, בהפקה תומר שלפניק, ניתוב השידור בידי ליטל אטיאס, בתום החדשות הוסיף